הוא אמר שהוא לא מוכן לקחת חלק במה שאתה מפקד על הצבא לעשות. הוא לא מוכן להיות מדכא, הוא לא מוכן להיות בורג במנגנון שמשליט טרור על אוכלוסייה אזרחית. הוא לא מוכן למנוע מאנשים לחיות כאנשים חופשיים. דרך אגב, אלה הפקודות שאתה נותן, רב אלוף גנץ. ונתן אמר לו, אפשר לתת לו לשרת כפי שמצפונו מתיר לו. מתיר לו לעזור לאנשים חולים, מתיר לו לעזור לאנשים פקועים. כל שביקש הוא לשרת במגן דוד אדום ולא להיות חייל בצבא ההגנה לישראל, שמבחינתו הוא שם פיקטיבי, כי צה"ל הוא לא צבא ההגנה. מבחינתו ומבחינתנו כולנו, צה"ל הוא צבא כיבוש. צה"ל משליל טרור על אוכלוסייה אזרחית פלסטינית. צה"ל מונע מאנשים להיות משוחררים. צה"ל פוגע באנשים. והכל במאבק למען השלום, כך אומרים לנו, ואנחנו כבר לא מאמינים מזמן. אז נתן אמר לו, חצי מבני ה-18 לא משרתים, אבל עם נתן אתה תמצא את הדין. תתבייש לך. תתבייש לך על הכיבוש, תתבייש לך על הפקודות שאתה מוריד לצבא שמשליט טרור על אוכלוסייה אזרחית, ותתבייש לך על הטרור שאתה מטיל על אנשים צעירים שלא מוכנים לקחת חלק, ואתה דוחף אותם להגיע לקב"ן כדי לקבל שחרור כאנשים מעורערים. מי שמעורער זה אנשים כמוך שנותנים פקודות שאמורות להיות בניגוד למצפונם. משוחרר נתן בלנק. משוחרר נתן בלנק. כולנו חושבים שצריך לשחרר אותו ואולי להכניס לכלא אותך במקום. אלא גם את ביבי ואת שר הביטחון.